אני ברחתי לפה, ללס וגאס. פאקינג לס וגאס. זה קרה כשהתחילו את הטילים האיראנים. פתאום אתה אומר לעצמך, בן אדם, התמנון האיראני הזה אמיתי. הם באמת יצרו סביבנו רשת קורי עכביש. בהתחלה חשבתי זה רק מלחמה של תודעה, ושהם הופכים עלינו את כולם אבל נשארים בחוץ. אתה בכלל לא מבין מה כבר הם יכולים לעשות. אבל אז אתה קולט שזה רציני, הם באמת מרושעים. חרבנתי במכנס מרוב פחד. אז ברחתי. לא היה לי הרבה כסף, רציתי מקום שאני אוכל להרוויח מהר. עליתי על המטוס הראשון ללס וגאס. עם קונקשן בריגה לקח לי שבוע להגיע. נחתתי ויש לי רק איזה $200 בכיס. ראיתי פעם בטלוויזיה שאפשר לספור את הקלפים וככה להביא את המכה בקזינו. ואני, ברוך השם, אני יודע לספור. אני תותח בלספור, אני אומר לך. תוך שבוע $200 הרווחתי 200,000. אמר לעצמי שזהו, אני אעצור כאן. למה מה, אני חיה שאי אפשר לספק? אני מקבל מה שאני צריך, וזהו, קונה לעצמי בית. חי חיים צנועים פה, במקום המוזר הזה, בנבדה. בבוקר בבריכה ככה עם כוס חלב בסבבה. אני במקרה הגיע אל הידיעה שהחומר הזה הופך צפרדעים להומואים. הם הופכים את הפאקינג צפרדעים להומואים, אני אומר לך. שמעת מה אני אומר? ומה אני מגלה? אלה היהודים שבנו את לס וגאס. ואלו אותם יהודים ששולטים בתמנון. הבני זונות האלה שירו עלינו טילים הם אותם בני זונות שבנו את הקזינו, ואותם בני זונות שהקימו את המדינה. זה הכל כתוב בפרוטוקולים. תחפשי, אני אומר לך. פרוטוקולים. הם שולטים בתקשורת, הם שולטים במקדונלדס, הם שולטים בקציצות, אני אומר לך. שמעתי שהם שולטים וירוסים בקציצות שאחר כך עוברים בטלפון שלך בזמן שאת מדברת עם סבתא שלך מבקשת שתעביר לך כמה שקלות. הכל מתוכנן אצלם. הם שולטים בהכל בעקיפין, בלי שאנחנו יודעים. אנחנו לא יכולים להתנגד אליהם, ככה הם מחלישים אותנו. הם שוטפים לנו את המוח עם ערכים ליברליסטיים, ומשכיחים איתנו את היכולת להילחם עם כוחות כאלה של שדים. והממשלות, הם לא יכולים לעשות כלום מולם. כי הממשלות חייבות להם כסף, והרבה כסף, מלא כסף. כולם חייבים להם. הם משתמשים בכל מיני מנהיגים כמו בובות ברבי על חוט. מי לעזאזל חשב שהם יגיעו עד לס וגאס? מה פאקינג קשר? למה לעזאזל אני צריך לסבול ככה? זה לא אשמתי שהגעתי לעולם וישר חתכו לי את הזין. מאז אני לא התבגרתי. הם שותים את הדם של הילדים שלהם. אני שמעתי הם שותים את הדם של כל הילדים ההומואים. ובגלל שזה כבר לא פשוט להשיג דם כשר של הומואים, אז הם מייצרים אותו בעצמם. זה כמו שחיטה כשרה. הם מנסים שכמה שפחות כאב ייווצר כשהם עונים על הצרכים האפלים שלהם. הם רק רוצים להגיע לכדי סיפוק. ובגלל שהם לא בני אדם אלא שדים שהגיעו מהמקומות הנמוכים ביותר של הגיהנום, הם חייבים לספק את עצמם לפחות פעמיים ביום. שמעתי על זה בפודקאסט של ג'ו רוגן. הם שותים את הדם ותוך כדי נוגעים בעצמם, בזין, איפה שפעם הייתה העורלה. זה מחרמן אותם. לא ברור לי למה, סתם אולי הגזמתי, הם לא נוגעים לעצמם בזין. כי בדרגות האלה של יהדות הם כבר קיצצו לעצמם את הזין לגמרי. אבל יותר גרוע מאיך שהם נוגעים בעצמם, זה איך שהם מתייחסים לפוליטיקה. הם יסתירו את עצמם בתוכנו, ורק כשהם יראו שהתועלת הכלכלית תבצבץ הם יצוצו. הרי הם יודעים שהשלטון הזה לא שווה הרבה אם הם לא נמצאים בו. הם יעקרו את רגש המוסר מהלב שלהם כדי להשיג את השלטון ולהשאיר אותו בידיים שלהם, מכיוון שלהם ניתנה זכות מן הכוח שבשמיים, או ליתר דיוק מהכוח של הגיהנום.